אהלן חברים, היום אנחנו נשחק במשחק קיק רן רונלדו, ובואו נתחיל לשחק. רגע, וקיבלנו 5 פריז. אוקיי, בואו נתחיל לשחק. וואו, אוקיי. אוקיי. בעיקרון המשחק הוא שאתה אוסף כסף כאילו, ויש לך מטרות, ויש מטרות שאתה צריך לפגוע בהן. לא, מה עשיתי? אוי, לא! לא מאמין. לא מאמין, מה זה היה עכשיו? איזה גרוע זה. משחק חדש. נעשה ככה, ממש בא לי כזה. עושים ככה. הופ. איי, פספסתי. הופה, 20. הופ. עושה מגניב, ככה. ככה בקל, באיזי בקל, הופה. בוא, הופה. וכמו שאמרנו, אנחנו קיבלנו עוד אות. בואו נראה אם אנחנו נצליח לשבור שיא. סתם אין מצב. הופה. לא! יואו. לא! מה אתה עושה? הופה. בום! וואו, תראו, אנחנו ממש מתקדמים, חבר'ה, אנחנו ב-71 מטרות, הצלחנו. וואו, שיט. אוי. לא! נפסלנו, אני לא מאמין, אני חייב לבזבז, מצטער חבר'ה, אני חייב לבזבז. מה אני אעשה? אני רוצה לשבור פה שיא, חברים. זה לא עסק ככה. בום, הופ. ואני אעצור את טמבל. בואו נעשה סרטון. אין מה לעשות חברים, אין מה לעשות, אני חייב... שנייה, בינתיים אני אעשה את זה.